בשבוע שעבר חשפנו כאן את שיטות הפעולה של ארגון דרכנו שמנהל קמפיין עבור מפלגות השמאל בלי שקיפות ותוך התחמקות מחובות החוק. ערב נחשוף זורה נוספת במערך הזה, הדמוקרטיבי. האלטרנטיבה העצמאית לתקשורת הממוסדת שהוקמה על מנת לחזק את הדמוקרטיה הישראלית. מדובר בערוץ טלוויזיה אינטרנטי שהוקם על ידי תנועת דרכנו במאי 2020 ובהשקתו השתתפו פוליטיקאים רבים מהשמאל. הדמוקרטיבי הוא הזרוע התקשורתית של דרכנו, תנועה פוליטית מובהקת, אבל זה לא מונע מהם לשאוף לקבל רישיון ואת הזיכיון להפיק 15 בשלט. חומרים פנימיים שהגיעו לידינו מלמדים כי הדמוקרטיבי אינו כלי תקשורת רגיל. מדובר בגוף תעמולה לכל דבר ועניין, הפועל בבחירות כחלק מקמפיין משומן. But we are planning on keep on doing it not just for the election, but we are the most known independent media. We're working to be a TV channel. בשיחת זום לפעילים שחלקים ממנה פרסמנו בשבוע שעבר, נחשף תפקידו של הדמוקרטיבי. And the importance of democratv in every day and in the campaign is because you know we don't bring Ben Gvir and extra extremists. ובמסגרת הזאת הדמוקרטיב ישרת גם את קמפיין הבחירות עצמו. We are actually thinking right now towards the presidential election to create more content in Arabic and directed to the Arab Israeli society. You have to give them hope and you have to give them the feeling that their vote matter. הדמוקרטיבי מגייס תורמים מהציבור ועל פי פרסומיו יש לו כ-8,000 תומכים כאלה והם מתגאים בכך. אין אצלנו בעלי הון, משרדי פרסום ושיקולי רייטינג, אנחנו... אבל האם הם באמת עצמאיים? התרומות לערוץ עוברות לתנועת דרכנו, והוא מתקיים בחלקו גם את תקציב הארגון שעמד בשנה שעברה על יותר מ-11 מיליון שקלים. למעשה, קמפיין הבחירות כל כך מרכזי בפעילות של הדמוקרטיבי, עד שצריך להסביר במיוחד שיש להם גם מטרות נוספות. But this is not only for the election. It's also, we have to remember that we need to give a fight that our camp was stepped on. בתוך הדברים נחשף שבשמאל רואים בערוץ 14 איום אסטרטגי. The ultra right wing conservatives, they already have that. They have Kohelet. They have channel 14. ולסיכום, שוב מודגש התפקיד הפוליטי של הדמוקרטיבי. And in order to really fight for a better Israel in the future, we need those infrastructures. We need to build to work in the field, in the Knesset, and also in the media. בבחירות הנוכחיות תנועת דרכנו מפעילה את ערוץ התקשורת שלה כדי לעודד הצבעה במגזר הערבי ולבסס את שלטון השמאל. הכל בכסות של ערוץ עצמאי כביכול שעוד רוצה לקבל אפיק לגיטימי בשלט בזמן שהם תלויים בתקציבי עתק שמזרימים להם מיליארדרים מחול. זה לא טבעי ובטח שלא דמוקרטי.